מזרח סיביר, מינוס 32 מעלות מתחת לאפס. מעטה עבה של קרח מעל נהר תום ושלג עד. מה לנו לסיביר הרחוקה? מה לנו יושבי ארץ הקודש של תשפ"ג ולרוסיה של תרל"ד? מה לנו לבנימין לייב? ומי הוא בכלל? כנסו אל הבית. בית קטן אבל מלא חום, פצפוץ גחלים וניחוח של מאפה טרי, שני קשישים נרגשים ונכד מתוק עם עיניים גדולות וצמאות. זכית, בנימין לייב, למה שלא זכו הרבה מחבריך, אמר הקשיש לחברו. סבא זכה במשהו? קפץ הנכד ועיניו ברקו. או-הו זכה, אינגלה, או-הו. ליד האח הבוער עלו הזיכרונות, מדים של חייל, פנים מעונות, הצלפות, השפלות, עינויים ומעלות, יידישקייט חייבו לכלול. קנטוניסט בצבא הצר, למולדת נוצר, אין בית, אין תקווה, לב יודע אכזבה, געגוע כבר קבע, עד מתי כמעט ציבה, אוי והנשומה כאובה. בנימין לייב, ילד צעיר שנחטף מחיק אמו לצבא הצר, גדל והיה לקנטוניסט, קשוח, אדיש, מסתכל למוות בעיניים ועודו חי. יום אחד הגיעה הבשורה. צבי הרש ינקלביץ' השיג רישיון בנייה לבית כנסת. רישיון בנייה לבית כנסת? תחת אפו של הצר? בנימין לייב לא האמין. אבל כשהונף הגרזל בטייגה וגזעים אבותים הפכו לקורות עץ, הוא התחיל להאמין. מינוס 32 בחוץ, ולב בוער. זה לא היה קל. סולדתקה סינגוגה נבנתה מקורות עצים עבודת יד, בכפור הסיבירי המצמרר, ומול עיניים מורבות של חיות טרף וחיות אדם. סיביר, לא תוכלי לך בוי סבו, פריחי רוצוף איש לאורבו, וכל כוי חוי סי וליבי, הנני לכבו איתכו, כי אני עבדך, תנסי לך בויס לאורבו, ליבי בויר ורוצוף אהבו, תן לי לסגור, לעשויס לשמחו, בלי בייס או התדתה, לבנויס אספייסחו. ליל ירח. הארכיבישוף של טומסק צועד ביהירות על משטח השלג ונתקל בקורות העץ שנועדו לבניין בית הכנסת. החבטה העגונה שחטף עוררה את השנאה שהייתה כבושה כבר בליבו, והוא פקד על משרתו להחרים את בולי העץ לטובת מחסנו האישי. בולי העץ שנחרטו בכפור ובקרח היו לבז. מינוס 32 מעלות קור ולעג מצמרר. צליפה בלי מגלב, כבר קרוע הלב, היינו לי משיסה, כמה דם את מכסה. בנימין לייב היה שבור. חבריו עמדו כמו בולי עץ ולא ידעו מה לומר. אולי הציע אחד מהם והסתכל בעיניו של בנימין לייב, אולי נקטין את מבנה בית הכנסת, נסתדר איכשהו עם הקורות שנותרו בחצר. בלאו הכי, סיביר הורגת בנו ללא רחם. למה צריך בית כנסת גדול? למי? החבר כבר לא יכל היה להסתכל בעיניו של בנימין לייב. הן בערו בכאב עמוק, ובנימין לייב שאג. ממש לא! יש לך הזדמנות להוכיח אהבה, לכרות עצים ובעצם לכרות ברית אהבה עם השם, לדחוב מסמר ובעצם לדחוב בתוכך קדושה וקרבה אלוקית, לתת קופיקה או אפילו רובל שלם ולזכות באוצרות נצח. אתם הייתם בני 6-7 כשחטפו אתכם, לא יודעים בקושי א' בייס. אני יודע מה זה בית מקדש. בית מקדש מעט. תהיה שכינה במקום הזה. כמה תהיה? כמה שנכניס לב. הולכים, פסק בנימין לייב והניף את הגרזן. הולכים לכרות עצים חדשים. לכרות ברית. סיביר, לא תוכלי לך בוי סבו,
ורצוף איש לאהובו בכל כוחי סי וליבי הנני לכבודך כי אני עבדך אל תנסי לך בויס לאהובו ליבי בויר ורצוף אהבו תן לי לזכור תזויס לשמחו ולי בייס או תתה לי נויס בייסחו לופת את הקרה מחבק את הקורה כמעט מתעלף וממשיך לגלף גזר דין צולף שלטון מתחלף ובנימין לב חולה אהבה מזרח סיביר, מינוס 32 מעלות מתחת לאפס, מעטה עבה של קרח מעל נהר תום, אבל לא על ליבו, והוא זכה. סולדתקה סינגוגה, בית הכנסת של הקנטוניסטים, נבנה במסירות ובעבודת יד, ושרד באופן מופלא עד ימינו, מסירות שאינה הולכת ריקם. הוא יבנה בית לשמי, ואני אהיה לו לאב. נהר התום הקפוא נבקע, עשרות מחיילי הצאר טבעו למוות. להקת זאבים מורעבת תקפה אוהל צבאי, ובנימין לייב שרד. זה היית אתה, זוכר, בנימין לייב? גדוד שלם היינו. מי נשאר? ומי זכה לבית? מי יכול היה בכלל להקים בית? הקשיש נעצר. לקח את ידו הקטנה של הנכד, הביט עמוק אל תוך עיניו הגדולות ואמר, תקשיב טוב, ילד. סבא שלך בנה בית להשם, והשם בנה לו בית. סבא שלך בנה באהבה, והשם החזיר לו אהבה. הננו בבריס אהבו, ריחנו רצוף איש לאהובו, למען בייס השם הננו, אוי תתה עוזרנו זכנו. לעתיד לבוא, הולך עשיו מתעטף בטלית, והולך ויושב בבית הכנסת בין הצדיקים, והקדוש ברוך הוא גוררו משם, ויאמר לו, איזה בניין בנית בו, ואיזה מסמר תקעת בו. הננו בבריס אהבו, כל הוין לא ישווה בו, למען בייס השם הננו, אוי תתה עוזרנו זכנו. הנה זה עומד אחר כותלנו, אחר כותלו של בית מקדש מעט, משגיח ורואה את הלב, את המסירות, את האהבה. עומד מאחורי כל פעולה ומאמץ למען ביתו, למען שמו, ורואה. פתאום יבוא האדון אל היכלו, פתאום ייבנה בית המקדש הגדול, ומי שהיה כאן ועכשיו נאמן ביתו, יקרא לבוא פנימה, לבוא שעריו בתודה, לזכות בתיקונו ובבניינו, באהבת עולם. נוי באהבה סוילו, יעלה הבניין ויושלם, למען בייס השם הננו, רואים שבטך ויברכנו.